אתה בצילום, נשא. אתה בווידאו. מה לא? אתה בווידאו. תן לי טובה שב, אני אתן לך שב. שב. מה לא? שב. Yeah.
רבותיי, אני רוצה לברך את בניו של רבי חמוס קרדי, שלמה והרצל קרדי, שהשם ייתן להם ברכה והצלחה. כבוד. אמן. Amen. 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 עליו השלום, הרב הקדוש רבי מאיר משנה, הדלקת נר ועילוי נשמתו. 200 שקלים. 300. 300. 500 משתי מקומות. 1,000 שקל. הדלקת הנר לרבי מאיר משנה, 1,000
2,000 שקל, השם יברך אתכם ויוסיף עליכם שכם כאלה פעמים. הדלקת הנר של רבי מאיר נשנח עליו השלום. רבותיי, אני רוצה כאן קודם כל לברך את מיקי רונן ואת מאיר שממה, השם יברך אותם.